אוקיי, יאללה, בהצלחה. למה שמפציצים יטוסו דרומה, מפציצים אדומים? הם חוזרים, הם חוזרים מההפצצה. הם בהדון עליי? כן, כן, בוודאי. הטייס יושב בכיסא השמאלי של הקוקפיט, בצד ימין של הקוקפיט בשבילך. קדימה, פס, הדון, קדימה. פס הדון יפה כזה תעשה. אך, זה נראה טוב, נראה טוב, בהצלחה. יש עוד אחד רביעי מאחוריו אחרי שאתה עובר אותו. גיא, התפוצץ. וואו, עוד אחד הישר לפנים. שעה אחת. תנסה. חלף, ממשיך אליו. אוקיי. אחד מהם בוער. נראה לי ששניים בוערים. כן, אלון, קח דרומה, אלון, דרומה, דרך הימין, דרומה. יש, אני קשר. מקשר היה לי משהו, דרומית אליי. כן, לא, קח דרומה, כי הם חולפים אותך עכשיו מזרחית לך. שהדלקתי אותו, נפל? כן, אני רואה שנוטשים, יש טייסים נוטשים אותו והוא נופל. כן, וקבע לי המנוע, כוס אמניק. אבל אין לי טמפרטורות וקבע לי המנוע. תחליף מחל דלק, אולי זה. לא. נכנס. אוקיי, אלון מדר, צד שמאל שלך, שלישייה של מפציצים. אם אתה רוצה, אני מביא אותך לאחורי שלהם, שאתה יכול לעשות פס הדון אם אתה רוצה. תמשיך באזימות הזה. אין לי קשר. פגעתי בו עם רקטה, פגעתי בו עם רקטה. וואו. פגעתי בו עם רקטה. פגעתי בו עם רקטה, איזה יופי. נופל. באיזה גובה הם? 20? 17 בהנמכה, אבל פגעתי בו עם רקטה. פגעת בו עם רקטה והוא גם שחרר פצצה מרוב הפגיעה. אני פונה אחריו. איזה יופי זה היה. עשיתי כזה נעליו שלו וזה. אני אצליח להניע, אני לא אצליח להניע, נכון? כן, אוקיי. אז הראשון שיריתם בו, יובל ואמיר, נוטשים. אלון מדר, צד שמאל שלך, שעה 9, גובה 18. יובל נכנס על השש שלו עכשיו מאחוריו. זה שמעשן. יובל, זה שאתה נכנס אליו מעשן כרגע? לא, הוא בצד ימין, הוא בצד שמאל שאני נכנס אליו. המעשן קפצו ממנו, הוא גמור. אוקיי, אלון מדר, הישר על האף שלך, גובה 18, טווח 1 מייל אתה עליו. חלף אותך עכשיו לכיוון דרום. משום מה, הם לא יורים, אין תותח אחורי. מוזר. יפה מאוד. יש הכפנה קצת? זהו, איבדתי אותך, אמיר. קשר איינינטון נכנס. שניים כבר הפלתם. הנה, אני רואה אותך, אמיר. כן, נשארו רק שניים דרומית לך, אמיר. תודה. אני הפלתי שניים ראשונים? נראה שאחד מהם גם כן נופל. נשאר רק זה שאלון מדר נכנס עליו. אולי, זה גדול. חבל שלא צילמתי את הצילום של הרקטה. פיצצתי לו את כל הצד ימין. וואי, יפה, הנה, רואים. נוטשים אותו הטייסים עכשיו. איך אני מניע אחרי שקובע לי המנוע? אני לא יכול. יש אחד נוסף? זהו, אין יותר. רגיל, כמו שאתה מתניע הקרקע. אני לא מצליח, אבל אני